תעזור לנו, ריבונו של עולם, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ממנה ריבונו של עולם יפתח לנו כל השערים. מי יכול עלינו? מי יכול על העם הזה? אף אחד. היא לא פרעו ולא סנחריב. לא נבוכד נצח ולא אחשוורוש והמן. מי שאתם רוצים, כולם נפלו, הם הקרעו ונפלו. אם זה היוונים, מי שאתם רוצים, מעצמות על, תתראה את גרמניה. תראו עם מחשמם את הגרמנים. מי היה מאמין שהחיה הנאציז הזאת תיסוג אי פעם? איזה מפלצות. מי שמבין מה שנעשה שם וקרה קצת וראה, הייתה מכונת מלחמה משומנת כל כך טוב, שאין מצב שהם לא מפרקים. והקדוש ברוך הוא פירק אותם לרסיסים בכניסתם לארץ ישראל, שהם באו לשתות מים ויצא להם מים מלוכים וכולם שם, איזה ניסים, איזה מופתים, תגידו לי אתם. עמדו שם גדולי עולם בכותל המערבי, הוא היה צריך להיכנס לארץ ישראל. עשו שם תיקונים, לא זוכר מי זה היה שם. הוא עמד ובכה ובכה, הוא אמר, התבטלה הגזרה, הם לא יבואו לפה. וכך היה באותו יום. צריכים לדעת, אנחנו לא תלויים לא בכוח כזה ולא בכוח אחר. אני רוצה להראות לכם דוגמה הכי קטנה. בשבת, זה היה שבת, זה היה בחג, בשמחת תורה, הפיגוע הנורא הזה. זה ממש לראות איך יניס אחד אלף ושניים יניסו רבבה. לראות מפגע, הולך ברחוב, 150 יסמניקים מסתובבים והוא מפרק אנשים. אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? איך לא תופסים אחד כזה, מפרקים לו את הראש? כי ככה רק צה הקדוש ברוך הוא להראות לנו. חברים, יהיה לכם יסם ומטוסים, טנקים. תראו איזה בדיחה הזאת. עומדים וזורקים עלינו אבנים. אנחנו חזקים, יש לנו מטוס. נו, תביא מטוס, תראה עליו, נראה אותך. הוא עומד מול הרכבת הקלה, מביא לך אבן. אתה הוא עומד משם וזורק עליך בקבוק תבערה. זה פתאום קם באמצע הזה, מוציא סכין דוקר. נו, מה אתה עושה עכשיו? יש לנו טנקים, נו, מה אתה עושה עם זה? אתה בוא עם טנק לעזריאלי? נו, בוא תספר לי. תרדוף אחרי מחבל עכשיו עם סכין, עם טנק. תרדוף אחריו עם פנטום. נו, מה אתה עושה? הם באינטיפאדה הזאת ניצחו עם עם כוח, בדיוק הפוך. אם לא קיצורם מחרם ואדוני סגירם, קראנו את זה בפרשת האזינו. כי גוי עובד עצות אמה ואין בהם תבונה. לו חכמו ישכילו זאת יבינו לאחריתם, איך ירדוף אחד אלף ושניים יניסו לרבבה, אם לא קיצורם מחרם ואדוני סגירם. אם השם לא נתן להם את התבוסה הזאת, מאיפה זה מגיע? אנחנו יש לנו צבא ויש לנו ויש לנו ויש לנו. מה אתה עושה עם זה בפועל? כלום. יש לך הכל, והקדוש ברוך הוא אומר לך, תראה, יש לך הכל ואין לך כלום, כי אין לך אותי. תתחילו להכניס אותי לחיים שלכם, בנים שלי. תכניסו אותי לחיים שלכם. אתם תנצחו עם מקל. אתם תנצחו עם לשבת בבית מדרש ולהתפלל, והם קרו ונפלו. אתם מבינים את זה? אתם לא תצטרכו יותר מדי. לא צריך להסתכל על כמויות של נשק. זה לא זה. זה שטויות. זה לא מה שמושיע אותנו. כי בחרבי לא כי בקשתי לא אבטח וחרבי לא תושיעני. וזה היסוד רבותיי של כלל ישראל בכל הדורות כולה. זה מה שיחזיק את עם ישראל, האמונה הקדושה. האמונה הקדושה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוקים ראשי תיבות בבא. בית, בית א', בבא זה שער. זה השער לשם צדיקים יבואו בו. הדבר הראשון שצריך לדעת, מה? ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יש לי אחיזה בארץ ישראל? זה רק מפה, מספר הספרים. יש לי אחיזה בארץ ישראל? זה רק מכוח התורה. לא משום כוח של האום. לא האום ולא בורג. תקשיב טוב. לא האום נתן לנו את המדינה בהכרזת המדינה ב-48, אלא בבריאת העולם, בורא העולם כבר נתן את ארץ ישראל, לא מדינת ישראל, את ארץ ישראל לעם ישראל. בבריאת העולם. והקדוש ברוך הוא, הבטיח לאברהם אבינו את הארץ הזאת וקיפל את כל ארץ ישראל מתחת לראש שלו, מתחת ליעקב אבינו. דיבר עם אברהם, דיבר עם יצחק, דיבר עם יעקב. משה רבנו אברהם עבר את הארץ הטובה, הר הטוב הזה והלבנון. הכל רק מכוח התורה. אם סוגרים את ספר התורה, הערבים צודקים. אנחנו לא בסדר. אנחנו צריכים פשוט להיות נחמדים, לקפל הכל וללכת מפה. אם אין לנו תורה, אין לנו שום דבר, שום מחזיזה. יסוד היסודות של היהודי זו האמונה. יסוד היסודות שמחזיק אותך בעולם הזה, זו האמונה שלך. זה במלחמות, זה במציאות שלך, זה במציאות של הכללית שלך, ובמציאות היומיומית של פרט ופרט מעם ישראל. לדעת שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל מקרני רמים ועד בצע קינים. כל מה שיש לי זה הוא יתברך. אין חוץ ממנו, אין עוד מלבדו. אין. אתה טייס, אתה על מטוס, אתה נתון על חסדיו של הקדוש ברוך הוא. אתה טנקיסט, אתה על הטנק, לא, התותח לא יציל אותך, אח שלי. לא השרשרות של הפלדה האלה יציל אותך, נשמע שלי.
אתה בתוך הטנק רועד, אתה בתוך הטנק פוחד. ילד קטן מחבל עם RPG, נותן לך אחד, את החלקים שלך לא מוצאים. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה לא יכול לעמוד עם טנק ולראות על אחד עם... אתם יודעים, זה היה אחד הדברים הנוראים שהיה עם ה... שהיה במלחמה של שלום הגליל, זה היה מזעזע. הם היו באים, עומד מולך אחד כזה, מה תעשה לו? דירה בו עם טנק? הוא עומד, מה תעשה? אתה לא יכול לראות בו אפילו. אתה נתון שחשף שהקדוש ברוך הוא, אנשים מסתכלים בשמיים, וואו, מטוס, מקבלים ביטחון. אתה מקבל ביטחון עם מטוס? תגיד, אתה מפגר? מי מה קיבלת ביטחון? וואו, תראה איזה מטוס, מה יקרה אותה? אתה יודע מה קורה לטייס עכשיו בתוך המטוס? הוא רועד. הנה, שמעתם, רק דיברתי עליו, הוא הגיע. הטייס בתוכו רועד. הוא רוצה לחזור הביתה. יש לו בבית אישה וילדים. הוא יודע שיש בדרך טילי נונמם. הוא יודע ש... הוא זקוק לחסדים. מה אתה נבעל ממטוס? מה אתה עושה סיפור מחתיכת גוש ברזל? אתה יודע איזה פצצות יש? אתה יודע איזה דברים? יש מישהו שיכול להגיד, אני חסין? אני חסין? אני חזק? מי זה? מי זה הגיבור הזה? לא ראש ממשלה וגם לא שר הביטחון. אתם יודעים שמי זה שם, מי זה שם בעזה, שילכו לעזה, אלה שם החמאס, הם יראו סרטונים. שהם מראים את אלוף הפיקוד, מי זה היה, יראו אותו, איך הם יכולים כל רגע נתון במלחמת צוק איתן, יכולים להוריד אותו והם לא הורידו אותו. למה הם לא הורידו אותו? כי השם לא נתן להם אישור להוריד אותו. אתה מבין את זה? אבל לא בגלל שאתה גנץ ואתה מנץ, לא מעניין אף אחד. אותם לא מעניין כלום. שנבין, אין לנו שום כוח בעולם. אדם הוא יתוש, אדם הוא אפס. יתוש יותר גדול ממך. למה נברא בריאת העולם? כתוב שאדם נברא אחרון בבריאת העולם. יום שישי. אחרי יתושים. חברים, יתושים פה לפנינו. היתוש נוסע באוויר, עושה לך טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. שאם יבוא האדם להתגאות, אומרים לו, מה אתה מתגאה? יתוש קדמך, חמודי, יתוש נברא לפניך, סתום את הפה. אנחנו באים עם גאווה. תדעו לכם, גאווה מורידה אותנו לשאול תחתית.